ג'מילה. Happy birthday to you. מתה על הקלישאות שלך. חכי, זה עוד כלום. ממי, זה מדהים, אבל אנחנו חייבים לצאת. הצילומים מתחילים ב8 בבוקר. נצא לפנות בוקר, מה הלחץ? אתה רציני? דרור יהרוג אותנו. הוא סידר לנו חדר במיוחד. למי אכפת? יש לך יום הולדת, יש לי עוד הרבה תוכניות. אני מבינה שאתה הולך להביך אותי עד דמעות היום. בקטנה. גם ככה זה נראה כאילו את עוד שנייה בוכה. אני קצת מתרגשת. מה יש לי? נחיי הרבה ימי הולדת ביחד. זה דרור. אל תעני לו. נראה לך? הוא עושה את זה בכוונה, את לא מבינה? אתה חי בסרט. תביא. נו, תביא. נו, מה, אתה מפגר בגללך הוא ניתק? נו. מצוין, מבין את הרמז. יופי. טוב, ממי, לך תביא את הארוחה, תן לי לטפל בזה. היי, דרור. איפה את? אני בבית. מה את עושה בבית? בבית, יש לי היום יום הולדת, ונדב הכין לי ארוחה כזאת בהפתעה, אז... הבנתי. לא מעניין. מתי אתם יוצאים לטבריה? האמת שתכננו לצאת לפנות בוקר, למה? בשביל מה סידרתי לכם פה חדר? כדי שתחגגו לי יום הולדת לילה לפני יום צילום? מי חוגג היום יום הולדת? מה, אתם בגן חובה? זה לא יום הולדת כמו בגן, זה... אל תעני לי, מאיה. זאת הייתה שאלה רטורית. דרור, אתה רוצה שנצא אחרי הארוחה? רק תגיד, חשוב לי שתהיה רגוע. למה אני נשמע לחוץ? לא? אוקיי, אז ניפגש בבוקר, בלי לחץ. בלי לחץ? זה לילה לפני יום צילום. הכל מוכן, אל תדאג. התפקיד שלי זה לדאוג. צודק, סליחה. סלחתי. בדקתי את המצלמה? בדקתי, יש מספיק סוללה ל-24 שעות וכרטיס זיכרון לפיצ'ר. יופי, כי אתה לא רוצה שנסגור את המצלמה. הכל מצלם, זה סינמה וריטה, אי אפשר לדעת מה יכול לקרות, בדוקומנטרי הכל יכול לקרות, זה עבודת קודש. אם קרה משהו והמצלמה סגורה, זה בכייה לדורות. אין עלייך. מקצוענית אמיתית. יש לי את המורה הכי טוב בעולם. You better believe it, baby. Better, stronger. Faster. סטיב אוסטין, נכון? גדול, אבא שלי היה רואה את זה, הוא ידע את כל הפתיח בעל פה. מה קשור אבא שלך? לא קשור, סתם. אני מתה על אבא שלי. טוב, מאיה. השארתי את המפתחות לחדר שלכם בדלפק קבלה. ביי. ביי, דרור. ניתק הדרק. חשבתי שלעולם לא נאכל היום. מסכן, הוא נורא לחוץ מהצילומים. הוא תמיד לחוץ. הוא לא עשה סרט מאז ימי הלימודים שלו באוניברסיטה. למה בעצם, את יודעת? לא יודעת, יש לו איזה טראומה. את יודעת איך הוא איבד את היד? נראה לי בצבא, אבל זה לא קשור. אז ממה יש לו טראומה? הוא אמר לי שהוא התכסח עם מי שהפיק ממנו את הסרט גמר. הוא בטח קרס מרוב לחץ. לא יודעת, אבל הוא אמר לי שהמפיק העיף אותו בסצנה האחרונה בשביל לסיים את הצילומים של הסרט או משהו כזה. הסרט שלו דווקא די חמוד בניגוד אליו. חמוד? זה מה שיש לך להגיד על הסרט? חמוד? חמוד אומרים על פודל, לא על סרט. לחיי מילק, המרצה הגדול מכולם. אני גם מאוד אוהבת את דרור. דרור זה סתם פייק, איך את לא רואה את זה? סתם פייק לא יכול לעשות כזה סרט. הסרט שלו באמת מבריק. כמעט לא הגיוני לי שהטרחן הזה עשה אותו. לכי תדעי, אולי בסוף יתברר שהמפיק הוא זה שהציל אותו בזה שהוא העיף אותו מהסט. ערב טוב. דרור פלס? כן. אתה נוסע? טבריה. טבריה. מה יש לך לעשות בטבריה? אני מצלם סרט במלון דונה גרציה. סרט? סרט דוקומנטרי על חייו ומותו של המלחין בטהובן. בטהובן גדול, גדול. מי משחק את בטהובן? אסי דיין. אסי דיין. בכבודו ובעצמו. ומה מה תפקידך בכוח? אני הבמאי. החלום שלי זה להיות במאי, החלום שלי. אף פעם לא מאוחר להיות במאי. אני התכוונתי לבמאי של הסרט האמיתי. סרט אמיתי? סרט על בטהובן? כן, שלף, צחי שלף. במאי גדול שלף, חזק. במאי גדול. עכשיו תזכיר לי? דרור פלס. דרור פלס.
לא מכיר. תודה רבה. תגיד לי, בשביל מה הארגז הזה? זה בשביל הגופה. תשע בקולנוע, חיים בסרט יותר. אך טוב, לא רוצה להפריע לקולנוע הישראלי. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. תודה, אדוני השוטר. אתה סתם שונא אותו. ואת סתם אוהבת אותו. מישהו מקנא? ודרור היה מת. מה שבטוח זה שהוא מקנא בי. למה שקנא בך? כי יש לי אותך. בבקשה, תגידי, מה הוא התקין כאן מצלמות, הפסיכופת הזה? מאמי, בבקשה, אמרתי שיש עוד הפתעות, נכון? קדימה, אין לנו זמן. זה לא אלחיץ אותך. זה היום הולדת שלך ויש לי עוד הרבה תוכניות. חוץ מזה, אמרנו שיוצאים לפנות בוקר, נכון? דרור, נו, יצאתם? אנחנו במנה העיקרית, קינוח ויוצאים. תשאלי את החבר הגאון שלך אם הוא יודע ממה נמנעים כדורגלנים לילה לפני משחק חשוב. אוקיי. שלא יהיו לו רעיונות אחרי הקינוח. עכשיו? אז מתי? דרור שואל אם אתה יודע מה כדורגלנים לא עושים לפני משחק חשוב. לא הולכים לנערות ליווי. שמעת? תגידי לגאון שיפסיק להתחכם ושיבדוק טוב טוב את הבום שלו. אני לא סומך עליו. אתה יכול לסמוך עליי. אולי ניקח סאונדמן אחר. איפה תמצא עכשיו סאונדמן? חוץ מזה נדב פרפקט. בן זונה, רוצה להיות איתך לבד. מאמי, אמרת שיש עוד הפתעות, נכון? מה היה? קדימה, אין לנו זמן. מה היה, את איתי? כל הזמן. שלא ירדים לי לשאת כמו שהוא נרדם לי בשיעורים. בדיוק בגלל זה רציתי שנצא לפנות בוקר, שנצליח לישון כמו שצריך. אם זה מה שתכננתם, אז זה מה שתעשו. לא משנים תוכניות, כי אחר כך דברים יוצאים משליטה. אני אדאג שהוא ישן כמו תינוק. תינוקות ישנים גרוע. ניתן לו ציצי. מה? טוב, קדימה, ילדים, פיפי ולישון. גם אתה צריך לישון, דרור. אני כבר ישן אחרי הצילומים. יש לי הרבה עבודת הכנה פה. אני אתקשר ב4. ביי. ביי. מאמי, תודה. חיים, מה יש לי? לא נכון. דרור, מה נשמע? הלו, מי זה? מי אתה רוצה שאני אהיה? מה יש, עתית? יש יום צילום מחר. הוא משפיע עלייך לרעה. תתאפסי על עצמך. עכשיו למיטה ובלי שטויות. צודק, אנחנו עכשיו הולכים לישון. ביי. ביי ביי, ביי. אל תזוזי, אני כבר חוזר. יש עוד הפתעה? משהו קטן. חכי פה. נדבי. מאיה? מאיה שלי? מאיה? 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 יש לי הצעה. עלה לי רעיון. אנחנו ביחד כבר... מכיתה ט'. אתה הגבר היחיד שהיה לי, הגבר היחיד שאהבתי. אני אוהב אותך כל יום יותר ויותר. אתה אחת שלי. אז כדי שנהיה בטוחים ב100% שזה זה, אז כדי שנהיה בטוחים ב100% שזה זה, ולפני שאנחנו מתקדמים לשלב הבא,
כדי שלא נרגיש שפספסנו משהו. אני רוצה שתהיי אשתי. אני רוצה שניקח הפסקה. את תנסי לי? נדב, מאיה, אני... רצית להגיד משהו? כן, אבל גם את רצית. לא, זה בסדר. נעשה את זה אחרי ההפתעה. לא, תגידי את, אני... אחרי ההפתעה שלי לא יהיה כל כך מקום לדיבורים. נשמע מפתה, אבל זוכר מה דרור אמר על כדורגלנים לילה לפני משחק? תמיד אהבתי יותר כדורסל. נו, תגידי, מה רצית להגיד? עזוב. תגידי. סתם משהו שאני חושבת שמגיע לנו ושיעשה לנו טוב. נשמע טוב, אני מקשיב. אז ככה, עלה לי רעיון. אוקיי. אוקיי? אוקיי. אז נמשיך להפתעה בחדר שלך? רק להפתעה... רגע, אני צריך רק לסדר שם משהו. תחכי פה, אל תזוזי. לא זזה. בא לישון? אקשן. הללויה. הללו אל בקודשו, הללו ברקיע עוזו. הללו בגבורותיו, הללו ברוב גודלו. הללו בתקוע שופר, הללו בנבל וכינור. הללו בטוב ומחול. תפתח לו קצת דרום, חנקת לי אותו. הללו במינים ועוגיו. נזכור אותי הללו בציצילי שמע, הללו בציצילי תרועה. בטובן בעברית, סחטן. כל הנשמה אתה הללויה. הללויה. לסגור טיפה. וקאט. מצוין, אסי יופי, יש לנו את זה. לגמרי. קורא תהילים, באיזה שפה אתה רוצה שהוא יקרא את זה? בטורקית? לא, זה בסדר גמור, מאוד אמין, אתה יודע. לא, משה רבנו מדבר אנגלית, זה יותר אמין, נכון? לך תפתח את זה עם ססיל דמיל. אני יכול תסריט? כן. אלי. אוקיי, אסי, סצנה הבאה. במקום לקרוא תהילים, אתה קורא מכתב מאהובתך הנכזבת, אוקיי? מצוין, לא צריך סאונד, בואו נתקתק את זה. להחליף פנס. אין זמן לפנס. צריך לצאת לצהריים, ויש לנו את הסצנה עם בעלת הבית על הראש. אסי, אני מקריא את המכתב, אתה מגיב רק עם מימיקו, טוב? טוב. הצבעים פה זה אסון. טוב. סצנת בוא בטהובן נרוץ. בשברון לב. טק אחד, במאי בבקשה. לסגור לי עליו טיפה. וזה מואר לי מדי, חורכה. טוב. אוסטריה, 1814. יופי, טיפה לסגור. למורה האהוב, מר לודוויג ואן בטהובן, בכבוד רב, אני לוקחת על עצמי לפנות אליך, לבטא את רגשותיי העמוקים.
רגשות של בת אצולה. דם מיוחד זורם בעורקיי. משפחתי מוכרת במעגלי המשכילים והאצילים באוסטריה ובאירופה. אנוכי אישה שנאבקת על משאת נפשה. יותר נאבקת, אסי, מעולה, אישה חכמה, נמרצת, מוסרית, ענווה בחייה ובהתנהגותה. מצוין. זה פוקוס. חוכה. ליבי פעם במהירות גוברת בכל פעם שלימדתני בווירטואוזיות רבה לנגן בפסנתר. אך כיום רגשותיי העמוקים חשוכים יותר. פה הוא נשבר, אסי, מצוין. על כן רצוני שתתרחק ממני, מרגשותיי, מחיי, בכדי שליבי ישוב להיות כפרח נקי. בטח. בריא וטהור. יופי, יש לי את זה. צחי, ynet הגיעו, הם רוצים לראיין את אסי. אסי, אתה יכול לנוח כמה דקות? יאללה, בוא נתחיל לדבר על חברנו. על מי זה? בטהובן. מה, את רוצה שספר איזה סיפור מהתחת איך נכנסתי לתפקיד ויצאתי ממנו? לא, זה... איך נכנסת לתפקיד? נו, באמת. ממש מאיבן וירול, זה לא שונים שחקן דבר כזה, זה יושב עליי... ככה צ'יק שק, אני נכנס לבטהובן, לשוברט, כל זה קל. מה לא תעשה בשביל כסף, כן, לא, אתה יודע לך, כל יום אני מתחרט על זה שוויתרתי על הפריבילגיה להיות מורה לקולנוע במכללת אוהלו. או כנרת, איך שלא קוראים לזה. הייתי יכול להיות אומן מיוסר, ככה הייתי מצליח לזיין את כל הסטודנטיות, אה? אתה מטוטו על התחת, נכון? נכון. רק תעשה סאונד כמו שצריך, זה הכל. אתה יודע, לא בשביל החלטורות האלה נרשמנו לבית ספר לאומנות הקולנוע. מה לעשות? לא כולנו מוכשרים עד כדי כך. אנחנו יכולים לעשות רק מה שאנחנו רוצים. צריך להתפרנס, צריך חלטורות. אני מבין שמייקינג אוף על חלטורה זה יותר אומנות הקולנוע מהחלטורה עצמה, כן? אתה יודע, מאחורי הקלעים זה דוקומנטרי. הכל יכול לקרות. ברור. מישהו עוד יכול למות תוך כדי שאתה צלם אותו עם הזין הזה. לך תדע. הכל יכול לקרות בדוקומנטרי. זה אומנות. כן, זה אומנות, כן. יש לך איזושהי ביקורת על התרבות של היום? יש דבר כזה פה? זה שמועה, אה? לא היית רוצה להיות בתקופה של תרבות גבוהה? אני חי תרבות גבוהה. תרשי לי. אין דבר שבתרבות שאני לא מתעניין בו. הסקרנות זה המקצוע שלי. אני אוסף עובדות. אני גם עושה קולנוע מהעונה הימנית. ואני מביא את זה מדיסציפלינה אחרת. זה דבר שלא קיים אצל הבמאים האלה, הטכנוקרטים הקטנים, שלא יודעים כלום על כלום. אומן, להזכירך, הסרט האחרון שעשית זה היה בתקופת הלימודים, אני הפקתי לך אותו מהכסף שלי. זוכר. אני זוכר ואת רונית אני לא שוכח. יופי. באמא שלך עזוב אותי, יש לי פה סרט אמיתי לצלם. תראי לי כל שיט. הסרט שלך זה הסרט הכי מבריק שראיתי בחיים שלי. בסדר, את יודעת, לא בשביל מחמאות אנחנו עושים קולנוע. לא בשביל המחמאה, אבל זה באמת סרט נדיר. רק תשתוק, תעשה סאונד כמו שצריך, זה הכל. צלמים פה סרט קיבינימט, זה עבודת קודש, לא פחות. לפחות המוזיקה של בטהובן לא תיעלם. לא, זה ואייל גולן יחזיקו לנצח. לא פחות, תדע לך. טוב, חברים, אין לנו הרבה זמן, בואי נתקדם לסצנה הבאה. עד מתי תמשיך לשחק, ליצור? עד הרגע האחרון, מה? לא יודע, אני יוצר, כל יום אני עושה משהו שמצייר וכותב, משירה עד עיתונאות ועד זה, אין לזה סוף.
זה הצורה שבה אני נמלט למחוזות הדמיון. זה עיר המקלט שלי. עוד כמה זמן תמשוך? בואי נסגור על חצי שנה. לא, אחרי זה ניכנס לחדר מיון. אם ייתנו לי מיטה וזה, אני מוכן לשלם איזה גרושים. אני רוצה לגור שם. מה אנחנו עושים עכשיו? עכשיו הסצנה של בעלת הדירה דורשת שכר דירה מבטהובן. להביא את השחקנית מעמדת איפור. תראי לי. סצנת בטהובן ברוק. תחברת את זה בקלות, אדוני המרצה. אל תשימי לב אליו, תלכי איתה, אני רוצה שתלכי עם אבקצה. טוב, חוכי, אתה כבר משמאל, אז אנחנו נתחיל עם הקלוזאפ של הזקנה. מה קורה? שחקנית בטאצ'אפ. אין לנו זמן לזה, אני הבטחתי לבעד המלון שעד השקיעה אנחנו יוצאים מפה, יש לנו עוד ארוחת צהריים על הראש, יאללה. גלגלו את הזקנה לסט, בואו נעשה את זה. תירגע, היא פה. אני רגוע, אני רואה, איזה כבוד, איזה כבוד. איזה כבוד, נעים מאוד. את יודעת את הטקסט? לא. הטקסט כן, מדבר על זה, רוצים כסף. מצוין, את רוצה כסף פשוט. זה מה שאת רוצה, כסף. מצוין, אז בואו נצלם את זה. בטהובן ברוק, טייק 1. אקשן. רוצה כסף. קאט, שנייה. קטרינה, ככה אף אחד לא ייתן לך כסף. גם אני לא. תדרשי ממנו כסף, כבר 3 חודשים הוא לא שילם, בסדר? אוקיי, אקשן. רוצה כסף, רוצה כסף. יופי, לא לוותר לו. אני רוצה כסף. ממי את רוצה כסף? אדוני בטהובן, רוצה כסף. למה את רוצה כסף? היא עצבנית. רוצה כסף, רוצה כסף. תתפסי עליו קריזה. 3 חודש לא לשלם לפנסיין. אני רוצה כסף. את לא רוצה שתביאים, את רוצה כסף. זה לא כסף. זה לא כפל. אוקיי. זה לא כסף. טוב, זה כבר לא יהיה. טוב, מצוין. בואי תשמרי על העצבים, בואו נעשה על זה מאסטר. איפה אסי? בואי נגמור עם הסצנה הזאת. אוקיי, הוא לוקח שחטה אחרונה וכבר מגיע. אל תהיו זונות, תשמרו לי משהו. ככה בטח. מה את אומרת? טוב, בואו רגע. אנחנו מתחילים. דרור? לא, אני בעבודה. זה סחי אתה? מה איתך צלמת, רוצה? תודה, אולי אחר כך. דרור, אפשר שחטה? אני ממשיך להקליט. זה מה שאתה רוצה. וואו, כולה שחטה, מה אתה? אתה עושה מזה כזה סרט, שחרר. כמו שאמרת, אני עושה סרט. כדאי שתתרכז אתה בסרט שלך אם לא שמת לב, השחקן שלך, אסי דיין, כבר נמצא על הסט. טוב, אסי, אתה מוכן? יופי, בעלת הבית, את זוכרת מה את רוצה? כסף. מעולה, קדימה. מצוין. אפשר להתחיל? סאונד? אני רץ. בטהובן ברוק מאסטר, טייק 1. ואקשן. אדוני בטהובן, אני רוצה כסף. 3 חודש לא לשלם לפנסיין. אני רוצה כסף. לא, את לא רוצה שום תווים, את רוצה כסף. זה לא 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 מספיק. אוקיי, בסדר. מי אישר לך לצעוק קאט? יש פה איזה רעש. רק במאי צועק קאט, ברור? צחי, בבקשה. קאט! אני על זה. מה יש הסאונדמן שלך, בג'טלג? הרגה אותו שחטה. בואו נעשה עכשיו צהריים, כולנו צריכים לנוח, מסתבר שגם המייקינג אוף. אז ב-1:00, כולם מגיעים לסט של הארוחה המלכותית. לא לאחר בבקשה. מעולה, זה אתם קודה, נכון? אתם באים איתנו, דרור? לא, אנחנו נלך קצת להתעורר, אה? תרד מהבן אדם, הוא גמור, בחייך, עבד כמו חמור כל הלילה. אלא מאיה, תאספי את החבר שלך ובואו נלך מפה. כן, המפקד, שחרר. משורה ישחרר רק המוות. 1:00 אנחנו נחכה לכם בסט של הארוחה. שיהיה לכם צהריים טובים בתיאבון. תבלו. אמרתי לך שאנחנו צריכים לקחת סאונדמן אחר. הוא רק מפריע לי. לכי לחבר הגאון שלך, באמת מתאים לך. אל תדאג, אני כבר אאשר אותו. שמענו עליי. הוא חסר תקנה, את לא מבינה? מאג'. מה, מאיה? מה מאיה, באמת? מה, בחייאת תעזבי אותי, אני עייף. רצית ברייק, נכון?
So take a break and give me a break. זה לא מקצועי, נדב. אתה יודע כמה היום צילום הזה עם דרור חשוב לי. לא, אני באתי ב2 בלילה עם הרעיון של לקחת הפסקה כדי להיות בטוחים ב100% שזה זה. אני בטוח שזה זה. אם את מרגישה שאת צריכה את המסע הזה, לכי על זה. אני מפרגן לך מכל הלב. אני רק מקווה שאני אהיה פה אחרי זה. היה טוב, מאיה. אומן. אני אוהב אותך. גם אני אותך, ילנד. מה שעה? 10 למה לחץ. בואי שלא נאחר. לא נאחר. ב-1:00 אנחנו נעשה. מה קורה, ילד? צריך לנוח קצת או שוב יהיה וידא אותך קשה? אני כמו חדש. איזה פרם יפה. רותי, איזה יופי. איזה אסתטיקה. הים אותו ים והרגלים אותם הרגלים. Old habits die hard. Old soldiers just fade away. מריח פה מרד. שום מרד ושום זרג. הוציאו אותך מהזונה, ילד, אה? זה שטויות. גאונצ'יק, בוא רגע, בוא. בוא לפה, אני רוצה שתיקח לי רומטון בחדר שלי ממעלה, קומה רביעית, בסדר? אני רוצה שתסגור הכל, את החלונות וילונות, אני רוצה שקט מוחלט. הבנתי אותך. קח מפתח. מה העניינים, מאיה? הכל בסדר? הכל סבבה, מצלמת. תגיד, מה איתך? אתה לא מתחיל לצלם כבר 1:04. זה מה, אתה מקריא לי זמנים עכשיו? מה, אתה רוצה אולי להיות גם נערת תסריט שלי? אולי אתה רוצה להיות גם עוזרת במאי שלי? יהיה לי קצת מזייפת באחרונה, היה לי. חשבתי שאתה אוהב שאני מזייפת. אני אוהב. תודה. מה איתך, מאיה? את מזייפת? אל תעני לו. מאיה, תקחי לי את הפרחים שהיום בנרות, זה מאוד יפה. בבקשה, בלי להפריע לאסי. סליחה, אסי. מחזיק אותה קצר, אה? מה זה, יש ביניכם משהו? מה זה עניין שלך? האמת, זה לא. מעניין לי את הביצה השמאלית. מה הייתה באמת? מתלוצצת עם הימנית. אוקיי, דש חם. אוקיי, כולם. First position, hair director. Yes. הכל מוכן. אוקיי, בטהובן, וואחש, take one. אקשן. סלוטה. בתיאבון. אסי, תחזיק את הפולקה. לא מזמן הייתי אצל דודה שלי, והיא אכלה בידיים את העוף, כן? ככה, כמו בהמה. ואיך זה הולך? אכלה, קיצור אמר לי, לא אוכלים ככה, נכון? באוסטריה לא אוכלים ככה. כל הכל, זה לא לא אוכלים ככה. מאיה, אני הולך לשירותים, את ממשיכה לצלם, אוקיי? כן, המפקד. לא מפסיקה בכלל, כל הזמן. הכל סבבה, אני על זה, שחרר. שורה ישחרר רק המוות.
יעלי, למה אנחנו מחכים? לקאט. קאט. הכוונה שזה לא ברור. כן. שישאר מטומטם כזה. כן, כן, רק על הקווים. לא אוהב לאלתר, רק על הקווים. אתה הורס לי את התוכנית, אני לא אוהב לאלתר. לוקח לו הרבה זמן בשירותים למאהב שלך. סטיב אוסטין. אסטרונאוט. אתה חי בסרט. באמת? את לא מכירה אותו. אני מכירה את עצמי. A man buried alive. Gentlemen, we can rebuild him. We have the technology. We have the capability to build the world's first bionic man. Steve Austin will be that man. Better than he was before. Better. Stronger. איך הוא איבד את היד, הוא כבר סיפר לך? מה הוא מכר לך? מבצע אנטבה או מלחמת לבנון השנייה? דרור, זה אתה? עצה שלי, תשמרי על התחת שלך טוב טוב. מה קורה? הלכתי 2 דקות לשירותים, כבר פתחתם פה בית זונות. מה קורה? מאיה, את ממשיכה לצלם? כל הזמן. טה-טה-טה-טם. איזה יופי. הבנתי, אז ככה על פי גרסת הבמאי, בטהובן עלה על הפתיחה של החמישית, הבנתי, רק חבל שהוא היה אז בן 28, בריא ושומע ולא זקן וחירש. זה מה הקופסה שלך, דרור, באמת, מה זה משנה? אפשר לחשוב. בטהובן כתב עוד הרבה מאוד יצירות אחרי שהתחרש. חוץ מזה, זה בסך הכל פלשבק, זה הכל. סליחה, תגיד פלשבק. פלשבק. מה שמזכיר לי צריך להיות פה החבר שלך, הסאונדמן, לא? איפה החבלה של הגאון שלך? הלך לעשות רומטון, בטח נרדם שם למעלה. בואי תקחי מפתח, תלכי להביא לנו אותו, תראי מה קורה שם. יש לך מזל, יש לך. הבנתי אותך. אתה לא הבנת כלום. אתה לא מבין כלום. כי אין כלום. זה דרור. הוא ניסה לרצוח אותי. מה? תיזהרי ממנו. לא, על הרצפה. רגע, שנייה, תלבפי את זה חזק. רגע. תקשיבי לי, הוא מסוכן עכשיו. הדרך היחידה להיפטר ממנו היא להביא אותו למצב שהוא בטוח שהוא ניצח. לא משנה מה את צריכה לעשות.
תעשי הכל כדי לבלבל אותו. את חייבת לשחק את המשחק עד הסוף. מה קרה? פאק! לא דופק. מה עשיתי? מאיה. זה לא אשמתך, בייבי. דרור, מה עשיתי? את לא עשית כלום. אסור שאף אחד ידע מזה. מה? צריך להעלים את הגופה. מלצל, ממציא המטרונום, טק אחד. אקשן. מטרונום. מטרונום. לתת את הקצב. אני מבקש ממך מכתב המלצה למטרונום. זה 20,000 פלורין. תודה רבה. תודה רבה. אתה דפוק? לגמרי! אלא אם כן את רוצה ללכת לארוחת שישי אצל ההורים שלו בבית ולקרוא להם את המכתב של הבן הגאון שלהם! אתה לא נורמלי! מאיה! אין לנו ברירה אחרת! נדב פרמטר, שאלה עכשיו איך אנחנו רוצים לחיות מפה. איך אני יכולה להמשיך לחיות? או, בייבי. אני איתך, בייבי, זה הסוד שלנו. אני רוצה למות. את רוצה לחיות! אני רוצה לחיות! יהיו לנו חיים נפלאים ביחד. אני רוצה לחיות. בואי, תעזרי לי עם הגופה. קדימה, צריך להכניס אותו לפה. לאט לאט תעזרי לי לפתוח את זה. זה קצת כבד, בייבי. נשף מסכות, טק אחד. ואקשן. פאק! ידעתי שאסור לי לאלתר. מה הגובה שלו? 1.87 מטר, למה? 2 סנטימטר. אני כבר חוזר. רגע. אוסטריה, 1814. למורה האהוב, מר לודוויג ואן בטהובן. בכבוד רב, אני לוקחת על עצמי לפנות אליך בכדי לבטא את רגשותיי העמוקים, רגשות של בת אצולה. דם מיוחד זורם בעורקיי, משפחתי מוכרת במעגוליי. במה? באוסטריה ובאירופה. הוא בא. מה? מה עשית? האמת, לא יודעת. הלתרתי משהו. אוי, תעזרי לי להוריד אותו לאוטו. מה? מה? זאת התוכנית שלך? מימי, יש לנו סרט לצלם, מה הבעיה? אני אפטר מהגופה אחר כך. מה הבעיה? צריך לוודא שאף אחד לא ימצא אותו, אי אפשר לקחת סיכון. אוקיי, מה יש לך בראש? יש לי רעיון. איפה המזרון? בטהובן גוסס, טק אחד. אתם הולכים לחפש קבר בשבילי? כן, מאסטרו. כן, מאסטרו. כשאני קבר שאני קרוב לשער, בלילה אני יוצא, אני אשתות ואני חוזר. אני לא רוצה לחזור רחוק מדי. קרוב לשער, כן? כן, מאסטרו.
בוא, ניצחת. כמה זמן יש לנו? 12 דקות. ביום שנכנס לכיתה שלי חיכיתי רגע. אז בטח דמיינת טוב טוב על הפרטים, מה אתה הולך לעשות לי? אני אף פעם לא מאלתר הכל לפי תוכנית. סותך. You better believe it. Better, stronger, and faster. אסור לך לקום, מאסטרו. לחלום. אסור לך לקום. לודוויג, ילד שלי, אני גאה בך. אל תפחד, לא נשאר לך עוד הרבה לחיות, לודוויג. הנשמה שלך תעמוד לדין בבית דין של מעלה. הרשעים נשלחים לבור של אש, והאנשים שאוהבים את צדק ואת אלוהים, הם חוזרים אליו. היצירות שלך יביאו אור והשראה לאלפים בעולם. בוא תשכב. בגיהנום נפגוש הרבה חברים. בוא תשכב. אתה מלאת הפתעות היום. חכה, עוד לא ראית כלום. אאו! עכשיו יש בינינו ברית דם. תפוקה לגמרי. תפוקה עליך. אני לא אעזוב אותך לעולם. אאו! דיר בלק. תקראו לכומר. לכומר. סוגר. וקאט! אקשן. סתם, קאט, כולם, סליחה, קאט. צוות המייקינג אוף, אני רואה שהיא הצליחה לשחרר אותך. מה שנשים מסוגלות לעשות. מה זה, איפה החבר שלך? החליט לפרוש. צפה לכנרת. כמעט כמו ישו. מצחיק. שחרר, אל תהיה כזה כבד. שלא תטבח, חס וחלילה. וזה רק הולך ומשתפר, אני רואה. עצה שלי, שמור על התחת שלך טוב טוב. מה זה הבדיחה הזאת שאתה מצלם פה עכשיו? בטהובן גוסס, סצנת כומר, טק 1. מה זה היה כיפות בר מצווה שלקחת מהבית כסף של מלון? מה זה? הנציג של הקרן נמצא כאן, תפוס רצינות. טוב. צחי, אפשר לצלם? כן, רק ייגמר פה הערב סטנדאפ וכבר מצלמים. אם אפשר לחזור לדכדוך, דרור, זה יהיה טוב. אקשן! Uta peccati liberatum salve, atque proficius salviet. Adiuvet Dominus gratia Spiritus Sancti. Amen. Amen. Uta peccati liberatum te salve, atque proficius salviet. Adiuvet Dominus gratia Spiritus Sancti. Uta peccatis liberatum te salve, atque proficius salviet.
Adieu et Dominus gratias spiritus. קאט. מצוין, אסי יופי, יש לנו את זה. זה הנציג של הקרן. היי, nice to meet you. Hi. No, pleasure to meet you. צחי, אני לוקחת אותו למשרד רגע. אנחנו... כן, יופי. אין לי, זה לא... ה-white balance לא עובד לי כמו שצריך. זה נראה זוועה, ואני רוצה תשלחת לפה, כי הוא מלא, הוא לבן כמו גבייה הוא נראה. מה זה, קרן של איזה קרן הצלחת להשיג? קרן צבי. לא, רצינו, איזה קרן זאת? ככה זה נקרא, קרן צבי. חורכה, זה... הופה. מישהו דרך על הכבל של המוניטור. מה קרה? או. טוב. אתם קוראים לו תאורה? הופה. ניסיתי פעם להתאבד. תשמור את זה לסצנה, שנייה אחת. איפה אתה? סורי, דרור. כנראה שנרדמתי ונסחפתי. מה זה? הייתה שמועה שפרשת. אני על זה. מעולה. מה הפסדתי? לא, כלום. הפסדתי משהו? הכל בסדר, נכון, דרור? מה? כן, בטח, והכל מצוין. אפשר לחזור לצלם? ברשותכם, בבקשה, מה קורה עם הפנס? מעולה. אוקיי, בטהובן מתוודה על ניסיון ההתאבדות, טק 27. בבקשה. 3, 2, 1, אקשן. סליחה, אני ממש מצטער. אני מצטער. פשוט אני צריך לצלם משהו, אני ממש מתנצל. תמשיך לעשות, לקחת סאונד, אנחנו נצלם משהו, אני ממש מצטער. צחי, תמשיך. מר דיין, אני מצטער, סליחה. אני אמשיך רק בגלל שאמרת לי. סליחה, אני ממש מצטער, סליחה. פעם אחרונה. טוב, עוד פעם, פעם אחרונה. פעם אחרונה. בטהובן מתוודה על ניסיון ההתאבדות, טק 27A. מצוין. מצוין, יופי הפנס הזה עכשיו חורכה. אקשן! האם אתה מביע חרטות על מעשיך? ניסיתי פעם להתאבד. הוא חי! בדקת לו דופק. בדקתי, לא היה לו. אבל הוא מתנהג כאילו הוא לא יודע כלום. לא, אי אפשר לסמוך על זה. מה זאת אומרת? אנחנו חייבים לוודא שהוא לא יודע כלום. אתה רוצה להרוג אותו שוב? ידעתי שאסור לי לשם לתוכנית, אני ידעתי! מה את עושה? זו הדרך היחידה שאני מכירה להוציא מגבר את כל הסודות שלו. מה, את רוצה לשכב עכשיו? לא איתך, דביל. לך תקרא לו. מה? יש לך את האפליקציה בטלפון? איזה אפליקציה? תביא את הטלפון. עכשיו אתה יכול לראות ולשמוע כל מה שקורה פה בחדר. מה? צא החוצה, סגור את הדלת. בדיקת סאונד. דרור, אם אתה שומע, תדפוק פעמיים. פעמיים. מצוין. עובד כמו בספר. עכשיו אתה יכול לשמוע אותי עד הכנרת. את 5G עשינו? כן, אנחנו רק צריכים לקחת סאונד. בוא קח לי בבקשה רומטון בחדר שתי קומה רביעית, קח מפתח. עוד פעם רומטון? איך גש? לא היינו כבר בסרט הזה. אבל למה אתה מתערב בזה? לא ידעתי שבדוקומנטרי צריך כל כך ברומטון. יש לך כבר יותר רומטון מסרט. איך תחבר את זה? זה בחיים לא יהיה בסינק, לא ככה? לגמרי. אני לא זוכר שלקחתי רומטון. לקחתי רומטון? לא יודע מה לקחת, אבל מה שזה לא יהיה, תשיג מזה גם בשבילנו. נו, מה, לא שמעת מה אמרתי? שמעתי אותך, שמעתי. אני הולך. טוב. חנקת. הרגת אותי, תן לנשום. הרגת אותו, לא יפה. אתה אוהב אותי? ברור. מטורף עליי. אני מפחדת עליך. עליי? אתה לוקח דברים קשה מדי, אני מפחדת
שנפגע בך. מה הקטע? את רוצה לספר לי משהו? אני חושבת שאנחנו צריכים להתנתק. אנחנו חייבים להתנתק. קרה משהו עם דרור? אני חייבת להתנתק. מאיה! מאיה! קאט. שחקת אותה. זה מה שנקרא וידוא הריגה. יופי מאוד. עכשיו חזרה לפלן A. שנינו יודעים למה באת לפה. 1.85 מטר, 2 סנטימטר הבדל. מה יש לך בראש? דרור, לא רצית שאני אראיין את הבמאי בנחת? כן, בטח, אבל... מה הבעיה? אתה עסוק, לא? כמה זמן ייקח לך להעמיד לי את הסט הבא? זה כבר עומד. רק צריך לשים דולי. 15 שעה גג. 12 דקות, מתאים לך? די ויותר. מעולה. תחזור מהר. יאללה, בבקשה. רק תשמנו את הדולי, כי זה חורק. בואי. אוקיי. וואו. מרשים, אה? שב שם. כיף. וואו. וואו. ובכן, מה את רוצה לדעת? בלי ידיים. לא יכול. תתאפק, זה ישתלם לך. את עושה צחוק? אני נראית לך צוחקת? וואו. אני רואה שבאת מוכנה. נולדתי מוכנה. יש לך עוד קלישאות בשבילי? I was born ready. הכנתי לך אותו. היי, צחי, צחי. יום הנקמה הגיע. אתה יודע, צחי, כבר הרבה שנים אני מחכה לסוג של רגע כזה. רגע, דרור, בוא נתעלל בו קצת. אוקיי, זה לא היה בתוכנית שלי, אבל... דווקא בא לי לאתר מה יש לך בראש. סוף סוף, צחי, איפה אתה? הכל מוכן. זהו, שיש פה עוד כמה שאלות, אז אני שולח את דרור, הסברתי לו מה אני רוצה, הוא יביים את הסצנה במקומי.
צחי, הכל בסדר? כן, כן, הכל 100%. הוא יעשה את זה, תאמיני לי, הרבה יותר טוב ממני. טוב. אתה בטוח? בטח שאני בטוח, מה זה? סומך עליו בעיניים עצומות ובלי יד. טוב, ביי, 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 ביי. היי, אסי. סט מוכן בבקשה, אנחנו נצלם את הסצנה האחרונה, המוות של בטהובן. אתה יודע בדיוק מה לעשות, את הסצנה, דיברתם על זה הרבה פעמים, צחי ואתה. אני אכריז. בטהובן מת, טייק 1. אקשן! בראבו, בראבו. בראבו, בראבו לכולם, חבר'ה. It's a wrap. אסי, בראבו. נהנית? איפה היא? אף פעם לא באמת הבנת את הסוף של הסרט, אה? זה סוף הסרט, צחי. לא שמת לב לרמזים. פשוט לא קראת את התסריט עד הסוף. אם היית עושה תחקיר כמו שצריך, היית מגלה שסיבת המוות בתלייה היא לא מחנק, אלא משבירת המפרקת. שב. קח פלשבק. אומטון מאחורי הקלעים, בטהובן, טייק 1. נאג'. מה? אני עושה סאונד. עזוב את הסאונד, בוא אליי. אני אוהבת אותך! אתה אוהב אותי? ברור. מטורף עלייך. אני מפחדת עליך. עליי? אתה לוקח דברים קשה מדי, אני מפחדת שנפגע בך. מה הקטע? אתה רוצה לספר לי משהו? אני חושבת שאנחנו צריכים להתנתק. אנחנו חייבים להתנתק. קרה משהו עם דרור? אני חייבת להתנתק. מאיה! מאיה! מאיה? מאיה, איפה את? קראת לי, יקירי? תראה, תפרתי לך את המזרון. אוי ואבוי, נשאר החור. אוי, אלי. באת בדיוק בזמן. תאמר לי, אתה מכיר את הסיפור של דונה גרציה ואחותה הבוגדנית? בלי לחץ, קח פלשבק, ישר למאה ה-16. דונה גרציה הייתה יהודייה עשירה וטובת לב שחיה לה במאה ה-16. היא נולדה בפורטוגל למשפחת אנוסים ונחשבה לאישה העשירה ביותר בעולם. במשך רוב חייה הסתירה דונה גרציה את יהדותה. חיה כנוצרייה, אך את נישואיה לבעלה היא ערכה בסתר, כדת משה וישראל. עם התגברות הלחץ של האינקוויזיציה הפורטוגזית, דונה גרציה ומשפחתה נמלטו מפורטוגל.
ב-1553 היא עברה לקושטא שבטורקיה. שם ניהלה עסקי מסחר כל כך ענפים, עד שנזקקה לצי אוניות שלם משל עצמה. את כל עושרה הקדישה דונה גרציה כדי לסייע ליהודים, בעיקר לאנוסים להימלט. כן, כן. היא בנתה בתי כנסת, מדרשות, ישיבות, בתי חולים, בקונסטנטינופול, בסלוניקי, איפה לא. ב-1558, 350 שנה לפני הרצל, היא הצליחה להשיג מהסולטן הטורקי סולימן הראשון, הידוע בכינויו המפואר, זיכיון על שטח העיר טבריה. לא בזול, היא החכירה ממנו את שטח העיר ב1,000 דוקטים לשנה. כל זאת, כדי שטבריה תהיה סנונית ראשונה לבית יהודי בארץ ישראל. היא הקצתה את המימון לשיקום העיר מכספה, ולא זכתה להגיע לטבריה עד יום מותה. לאותה דונה גרציה הייתה אחות מנוולת שקנאה מאוד באושרה ובכוחה. אותה מנוולת הלשינה לאינקוויזיציה שיהודיה רק כדי שיאסרו אותה, וכך תוכל להשתלט על אושרה. אלא שהסתומה לא לקחה בחשבון שיאסרו גם אותה, כי אם אחותך יהודיה, אז מה את? טורקית? כמובן שעם הכספים והקשרים של דונה גרציה, היא הצליחה בסופו של דבר לשחד את האנשים הנכונים, וכעבור 2 בכלא הצליחה לקנות את חירותה. הפרט המדהים בכל הסיפור הזה, זה שהיא קנתה גם את חירותה של אחותה המנוולת והבוגדנית. חמלה עליה, אספה אותה ולקחה אותה איתה. יופי. אז אתה משחרר אותי, אחי. לא. אנחנו זה סיפור אחר לגמרי. אז בשביל מה סיפרת לי את כל הסיפור הזה? מה זאת אומרת? אתה לא חושב שזה סיפור חשוב על אישה מדהימה שנדחקה מספרי ההיסטוריה היהודית רק בגלל שהיא לא הייתה מהצד הנכון של הכדור? נכון. יעלי, את כל כך צודקת, וחוץ מזה, הבטחתי לבעלים של המלון שתמורת הצילומים פה, אני דוחף את זה איכשהו לסרט. שברתי את הראש, לא ידעתי איך לעשות את זה, בזכותך הצלחתי. תודה, אחי. וואו. תנסי לי. ברור. דרורה. Finita la commedia. אתה מרגיש שנקודת השקה בינך ובין בטהובן... כתבתי את שיר אפריך. זה והתשיעית של בטהובן זה תיקו. מה? אני? שעה 1:00. אהבתי את זה. שיט. מוכנים? כולם באמת מוכנים? תרוץ לכיוון הזה, נוגעת ב2 תיק 4. בבקשה. לא על המצלמה, רגע. לא לעצור! רגע! יאללה! רגע, כבר נופלת לי. רגע. Are you guys having fun? אקשן שלי. איך אני יכולה לעשות ככה גשר? תחיות קדימה. אבל אני לא יכולה מישיבה לעשות גשר. מה?
או מעמידה או משכיבה. יואו, הרגתם אותי. בואי תעזרי לי. אפשר לחשוב, חוץ מזה זה רק פלייבק. פלשבק. אז תגיד פלשבק. אמרתי רום טוב במקום אדרום. צחי. זה לא צחי, זה דרור. קרן אור. קח מפתח. בואי תקחי מפתח, תלכי להביא לנו אותו, תראי מה קורה. יש לך מפתח גם בשבילי? לא! פרינט! אקשן! קאט! קאט! Thank you.